דור לוי, ואני אלמד אתכם היום איך להתקין מערכת צ'אט. האמת שצריך, קודם כל זה להוריד את המערכת של דארקי וי, דארקי 88, מי שצריך פרטים. אוקיי, אז אנחנו ניצור כאן תקיעה. סורי שהמחשב שלי דפוק. ניצור כאן תקיעה בשם נגיד צ'אט. שנייה, אני אצא את התקיעה. חכו. פולדר. חכו. עזבו. קיצר, נעביר את כל הדברים האלה, כל זה, לכאן, ככה, חיצה ארוכה, ואז מעבירים את זה לכאן. אוקיי, כשאני אגמור לעלות אני אגיד לכם, אני אחזור אליכם, ביי. טוב, אני גמרתי להעביר, הנה התיקייה. עכשיו אנחנו נכנסים אליה. רגע, נכנסנו לתיקייה. עכשיו אנחנו צריכים להיכנס לאתר דיקו שלי. אתם צריכים להיכנס לאתר שלכם, ובסוף לכתוב התיקייה, מה התיקייה? Ali Talk /install. Enter. הנה, נכנסתי. יש לי קבבים על האש, מהר. הנה, אתם לוחצים עכשיו על next step. שנייה. אוקיי, עכשיו אתם יורדים, לוחצים על אגרי. טוב. עכשיו אנחנו נכנסים ל-install, ל-INC, סליחה. ועושים config php 777. עכשיו לוחצים על next step. עכשיו כתבים כאן את המסר נתונים. טוב, שלי זה קורף. אוקיי, next step. אוקיי, אם יש לכם את הבעיה הזאת, זה סימן שאתם צריכים לפתוח מסר נתונים חדש. מה שאתם עושים זה נכנסים לאתר הזה, 3 ג'יגאבייט stud.co.il, סליחה, 3 ג'יגאבייט .co.il, קודתיים 2222. רגע. אוקיי, אתם צריכים לכתוב גם HTTP, כך. נכנסתם, הכל סבבה, יפה. כאן ביוזרניים אתם רושמים את המשתמש שלכם, שלי זה, פסוורד, הסיסמה שפרחו לכם. אוקיי, נכנסים, לוגין. חכו, אני מעביר ערוץ. רגע וג'וש. עכשיו אתם לוחצים על ניהול MySQL או דאטה סאם SQL למי שיש באנגלית. או מלא. לוחצים על צור מסר נתונים חדש, או trait, MySQL, New MySQL, סליחה. ולוחצים על, וכותבים כאן, מה שאתם רוצים. אני במקרה אכתוב צ'אט, עוד פעם צ'אט, הסיסמה שלי. רגע.
אוקיי, צור. אוקיי, אני עצרתי. עכשיו אני מעתיק את זה. את זה לכאן, את זה לכאן. וכאן אני נותן את הסיסמה. לחצתי על next step. רגע. מה הבעיה? רגע. חכו, יש לי כאן בעיה, אני כבר אחזור לכם. חזרתי, היה לי בעיה קטנה, רשמתי לא נכון. אתם לוחצים על next step. הנה, עכשיו could not install. כי עשיתי את זה כבר. טוב. אז אתם צריכים לעשות נתון חדש, עוד פעם, כמו איזה טמבלים. סתם. עשיתי, אני טמבל אני. צ'אט, 2, צ'אט. אופס. סליחה שיש לי בעיות, פשוט אני מסומם. סתם. צ'אט, 2, אני לא מסומם באמת, אני לא מעשן. צ'אט, 2. שיט. מה הקטע? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6. צור. טט 2. לוחצים על next step. הופה. עכשיו אתם לוחצים על next step עוד פעם. כאן אתם בוחרים שמשתמש. זה הראשון, זה שם משתמש השם של הצ'אט שלכם. נגיד אני כותב ניסוי 3 ג'יגה בייט. אז זהו, נכתוב רק ניסוי. עכשיו משתמש לנו יהיה 3 ג'יגה בייט. סיסמה אחת יותר. סתם נגיד next step. עכשיו אתם הולכים לאינסטל, מוחקים את הכל. שאני אגמור למחוק אני אדבר איתכם. ביי. אוקיי, מחקתי, זה היה מהיר. עכשיו אתם לוחצים על זה, אלי טולק. אני מתכוון להכין לכם פירוש עוד מעט. אוקיי, הנה, תסתכלו. הנה, ניסוי. זה ניסוי, ID. כאן אתם כאן כדי לעשות משתמש, לוחצים כאן. ולהתחבר לאינטרנט נשים ככה. 3 ג'יגה בייט. בסיסמה. סינג אין. הופה. ונכנסנו. אז אני מקווה שעזרתי, ויאללה ביי.